עכשיו, אז כשאנחנו אומרים איבוד הדעת, אז גם אחד שמת מזה שהוא, הרי איך קוראים לאחד שמתאבד? כתוב, כאילו מת עבד, נכון? זה המתאבד. אבל מה כתוב? איבד את עצמו למה? לדעת. זאת אומרת, איבד את עצמו, את העצמיות שלו, אין לו דעת. איבד את הדעת, קטעת. עכשיו, כמה אנשים יש סביבנו שאיבדו את הדעת? לא שהם השתגעו. הם אפילו בתוך הבית, אתה יכול לראות את הבן שלך. אתה יכול לראות את הבת שלך, אתה יכול לראות את אחיך, אתה יכול לראות את הסבא שלך, אתה יכול לראות את האבא שלך. כאילו, איבדו את הדעת. יושבים כמו זומבי מול הטלוויזיה, יש מגפה מסוכנת מסוג A ו-B ואחר תצי, שהולכת עכשיו להתפרץ, ומגיע לך איזה פרצוף של פוסטמה מכוערת, ואומרת לך, אני שרת הזה, הסברה של החרטטייה, וכל מיני פרצופים מעוותים, ואומרים לך, לך תזריק, תציל את עצמך, לך תזריק, זרק יא. ואנשים עומדים בתור, רועלי ענק, חום אימים, רק תן להם את הזרה, כי אתה מסביר להם. עכשיו תדעו, כל אלה שכאן, או כל אלה שבאו, הם זכו להינצל בזכות אנשים כמונו, שבאו וקמו וצעקו וזעקו ושידרו, והשם פתח. אז היה לנו מאות אלפי צפיות. אז עכשיו שתבינו, מאות אלפי צפיות יכולים להיות גם עכשיו. רק זה עולה כסף. ואם אתם משתתפים בזה, אתם מצילים את מי שאפשר להציל. ואני עוד פעם חוזר ואומר, תתרמו, תתרמו כמה שאתם יכולים. זה לא יכול, אי אפשר לבנות ערוץ אפיק שידור ב-20 שקלים, אז אל תעשו צחוק מעצמכם ולא ממני. זאת אומרת, צריך לקחת אלפי שקלים, לא מוגבל בסכום. תגיעו למיליון, תגיעו ל-100 מיליון, תצילו את אחיכם, את עצמכם, לפחות ניסיתם, כי צדקה קודם כל שנתת צדקה היא תציל ממוות, ברגע שקם אפיק שידור כזה, הוא יעשה פה את הרעש שלו, הוא יעשה, תאמינו לי שהוא יעשה, כי הקדוש ברוך הוא איתנו, אנחנו, הרי זה, הוא כתוב ככה, זה לעומת זה עשה השם, לא יכול להיות שהתשקורת כולה תהיה נשלטת על ידי גוף אחד שמחזיק את הכל, ולנו, לאנשי השם, לא תהיה שום זכות דיבור. וכרגע אין לנו זכות דיבור. כי אתם רואים, אני מדבר, הם מקצצים, לא נותנים לך שזה יגיע לעשרות אלפי אנשים, שזה יכול היה שידור כזה להגיע. אני יכול להגיד לכם ששידרנו בזמנו, בתקופה של החרטרונה, היה מיליון כניסות בחודש. מיליון כניסות, זה אמיתי. מיליון כניסות. זאת אומרת, אפילו אם זה בן אדם שחזר פעמיים וחמש, זה עדיין מאות אלפי צופים. ומאות אלפי צופים אלה אותם אנשים שזכו ולא הזריקו. שהבינו שמשקרים אותם. שהבינו שהכל שגר גם עכשיו משקרים אותנו. גם עכשיו וגם הזעקה הזאת, אם היא תגיע למאות אלפים, אנחנו נציל את החיילים. אנחנו נציל הרבה אנשים. אתם צריכים להבין. יש למילים כוח, ויש לשליחי השם כוח. אם אתה מאמין שיש אנשים שקיבלו שליחות, אם אתה מבין שאנשים פה בסך הכל רוצים להציל חיים, וזה אותך בעצמך, זה לא יכול להיות שאתה תשב בשידור, תראה, או שידורים, תקבל מידע, ולא תשתתף ולא תציל עוד אנשים. אין מצב כזה, כי אז אתה לא חלק, ואתה גם כל השכר הזה שיכולת להציל את החיים שלך או שלך, איבדת אותם בזה שלא השתתפת. אז לכן, תיקחו את הדברים, באמת, אני יודע, אני קם בבוקר, אנחנו מחפשים אנשים, עכשיו מחפשים מקדמים בפייסבוק, שנגיע ל-10,000, ל-50,000, אומר לי, זה עולה לך 10,000 שקל, עולה לך 30,000 שקל. אמרתי לו 30,000 שקל, ואתה מביא אותי ל-30,000 איש, הוא אומר לי, כן. אז אתם לא שווים אנשים עכשיו, שאם יש פה עכשיו 100 צופים, כל אחד יוציא 2,000 שקל, אנחנו נגיע ל-100,000 צופים, ואז אנחנו מצילים 100,000 צופים. רק דבר קטן נתתי פה שאפשר לעשות. אבל זה מה שצריך לעשות, כי זה מלחמת דעת. אתה צריך להתנגש בהם בדעת. את התשקורת שלהם אסור לראות, זה ברור, אבל אנשים, לא תשמעי, אז יבואו אליך עם חדשות, השכנה תגיד לך, השכן יגיד לך, בן דוד שלך יגיד לך, אחיך יגיד לך, ההוא יגיד לך, זאת אומרת, זה נכון שאתה לא צופה, אבל
זה מגיע אליך, כי זה עובר בצורה כזאת שכולם מדברים על החרטת חדשות. הם, זה הסם חיים שמחזיק ומחיה אותם. לכן אנחנו צריכים לתת תרופת נגד, והתרופת נגד היא להקים אפיק שידור ממומן שמריץ על ידי תורמים, על ידי אנשים שמשתתפים. ואני לא אומר מחזר את עצמי, אני יודע שזאת התרופה, ואני יודע שיש בי לאל ידכם לעזור, לקום ולסייע, ואתם תעשו את זה, כי הכסף שבבנק, אם יהיה לכם חסר 2,000 שקל או 5,000, אתם לא תרגישו את זה, עזבו שטויות. אבל אם הצלתם את החיים של הילדים שלכם או של עצמכם, או של אנשים או של חיילים שעכשיו לא נפגעו, אז לשקל שלך שווה המון. כל שקל ובשמיים, אתה קנית עולם הבא. קנית אמיתי עולם הבא. זאת אומרת, אם אין את התובנה הבסיסית, אז תדע לך, לא רכשת דעת בעולמך, ואתה גם חסר דעת בדיוק כמו אותם אלה שנמצאים סביבנו. ולכן אני מציע שוב, תחשבו טוב, לא תחשבו, תעשו, תעברו לפעולת עשייה, שמחר יהיה לנו לפחות את ה-200,000 שקל בחשבון. ואנחנו נעשה בזה פלאים, אתם כולכם תראו, ואתם תהיו חלק מזה. אז יש פה 100 צופים, כל אחד יוציא 2,000, 3,000, זה בקלי קלות קורה. אין בזה, אין לכם מה לפחד, אין לכם מה לחשוש. בקיצור, הצעתי, אמרתי, וכדאי שתיקחו את זה לשם. עכשיו תראו, אני רוצה לגעת, אז אמרנו שבגלל שהמלחמה היא מלחמת דת, במיוחד שהעניין של, שלקחתי קודם, דיברנו על נוח, ואמרנו על נוח, מה זה נוח, בוא נגיד מי זה נוח, או מה זה המשמעות של נוח. נוח זה משהו שנמצא באישיות שלך. באישיות של כל אחד מאיתנו נוח, זה נקרא אזור הנוחות. מה נוח לך? מה נוח לך עכשיו? לנסוע לדובאי. סבבה, להדליק חימום, להדליק מזגן, שלם חשמל, ושהביוב ימשיך לשלוט ויהרוג לך מחר את הבן דוד, או את האח, או את החבר רחוק, או את השכן, או את הבן שלו. זה מה שקורה בפועל, אנשים רוצים לחזור לשגרה, שיהיה להם קצת שקט, שימותו רק כמה אלפים בבתי מחלות מדי יום, ימותו כמה אלפים מתאונות דרכים מדי שנה, וימותו מכל מיני תאונות עבודה, כך וכך, העיקר שהם מתים בשקט, סטרילי, ו... אתה לא יודע מזה, אבל אתה תמשיך לחיות, ואתה סומך על מי שתסמוך, ואתה חושב שאתה או את תמשיכו לחיות באזור הנוחיות. אז אומרים שעל נוח כעסו, אומרים לו, תשמע, למה הסכמת לזה? למה לא הלכת, הפכת עולמות? למה לא הקמת אפיק תשקורת? למה? אז אומרים, כן, הוא פרסם, הרי כתוב במדרשים, הוא הלך ופרסם בכל העיתונים, תשמעו, הקדוש ברוך הוא מביא מבול, וכדאי לכם לחזור בתשובה. אז אומרים, המפרשים אומרים, תשמע, אתה בדור הזה לא עשית כלום. היה נוח לך להישאר באזור הנוחיות. היית צריך להפוך עולמות, לא לפרסם אצלהם. אלא להקים אפיק שידור משל עצמך, אדון נוח. ואם לא הקמת, אז עכשיו אתה בבעיה. ולא יזכרו לך את ה... כי מה זה הנוח הזה? זה הנוח שנמצא אצל כולם. נוח לך עכשיו לשבת, להתקרבל בפוך, לראות שידור, להסתכל במראה, להגיד, טוב, שמעתי, אני אזהר, אני לא אקח מים, אני אשתה פחות זה, אשתמש בעזרות שלו, אני אומר, אני אזיר את הבן דוד שלי החייל, או את הבן שלי, אבל אני לא אעשה עם זה יותר מזה, כי או שהבחור הזה צודק, או שהוא חצי צודק, או שהוא בהזיה. ועוד הוא אומר לי לתרום, זאת אומרת, להקים אפיק שידור, זאת אומרת, משהו נשגב מבינתי, זאת אומרת, אני לא יכול לעשות את זה, אז אני אמשיך, ייקח לי את המוצץ, את הבקבוק די חם ואת הבקבוק דייסה, ויקח לי עצמי שלוק מהקפה, ולך לישון ועולם כי מנהגו נוהג, כי נוח לי, אבל שיבוא המבול, ויבוא הצרות, יזכור לך בורא את זה. איפה היית שישבת מול השידור וביקש והתחנן ממך חיים עיקר, תוציא כמה אלפי שקלים, מה היה נוח לך? היה לך נעים בחימום ובמזגן, אבל לא תרמת, אז איידה למים הרותחים והמטביעים. אבל אלה שהקימו ועסקו ועשו ועלו להר ציון,
אתם בתיבה, כנסו לתיבה.